שמחתי לחתום על האמנה מתוך אמונה שהשיח במדינת ישראל בהרבה מאוד מקרים יורד למקום רבות. אני לא חף מטעויות, גם אני באופן אישי מרגיש שפגעתי בשיח הזה. כולי תקווה שכפי שאנחנו רוצים לתקן גם אצלנו בימין, חייבים לתקן גם בשמאל, כי אף אחד לא חף מפשע בעניין הזה. כל מי שאכפת לו מהמדינה הזאת. אוקיי. תחתמו ותצטרפו.